שלום, שמי דבורה רוטברט, אני מרצה לתרבות ותרבויות עולם וספרות, אני כתבת גיאוגרפית, מסע אחר, אטמוספירה של אל על, אני מפיקה ומנחה מופעים מוזיקליים שקשורים לתרבויות, מופע ארגנטינה, מופע איטליה, מופע יוון, מופע סלוניקי וכולי וכולי, ואני מטיילת בעיקר, לא בעקבות מדריכי טיולים, בעקבות ספרים, אני קוראת ספרות, נדלקת על מקום, מסמנת לי שאני צריכה לראות אותו, ומחפשת את ההזדמנות לנסוע, ואז אני לומדת על המקום ובודקת מה עוד אני יכולה לראות, חוץ ממה שהספרים מספקים לי. אז אנחנו היום נהיה בבירתה של ארגנטינה, בואנוס איירס. יש קוראים לה פריס של דרום אמריקה, אבל היא לא פריס רק. היא שילוב של פריס, של לונדון, של רומא, היא שילוב של הרבה מאוד ערים, אי אפשר להגיד רק פריס. ולא לשכוח, אנחנו נטייל בכל השכונות של בואנוס איירס. אנחנו ניכנס לבתי קברות, כי את בואנוס איירס אפשר לפעמים להבין רק באמצעות בתי קברות, וכמובן נחשף לתרומה המוזיקלית הגדולה למחול ומוזיקת הטנגו של בואנוס איירס. אז צפייה מהנה.